יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. Bridge for Peace, זה גשר לשלום, פה אין ספק, וזו באמת המציאות. ככל שיהיו יותר תיירים, זה פחות טרור. More tourism, less terrorism. אתה תראה את כל כלי התקשורת הרבים שבאו מכל רחבי העולם, אז אתה תופס מיד ואתה מבין שההשפעה היא אדירה. זאת אומרת, מראים את ישראל כי היא מדינה בטוחה, מראים את ישראל שאין בעיה להגיע לאזורים ברשות הפלסטינאית כמו בית לחם, שיש חופש דת, שיש יחס לתייר, שאנשים במדינת ישראל רוצים שלום. יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. קדם את השלום בין ישראלים ופלסטינאים, ולבנות קשרים בין עמים ודתות. בשוף אינו הדה נושות ושמע בין הדואל נאז'ל סלם. هل بتشوف المستقبل قريب رايح يكون في او محادثات او امل لسلام بين الشعبين؟ يعني ان شاء الله انه دائما هم بيكونوا يحكوا في هاي الشغله في السياسه وما السياسه، بس احنا بالنسبه لنا ان شاء الله بنتمنى انه يصير سلام. طبعا ان شاء الله بنتمنى، وانا بتوقع انه يصير سلام ان شاء الله. كنا كلنا عضو واحد، نيجي هون عشان نفرجي العالم كلنا ان ايد واحده جايين عشان ان شاء الله ان نحقق هذا السلام، يكون رمز كبير لنا لالهم.